שלום לכם וערב טוב. אחרי הסירוב הפומבי של ראש הממשלה לדרישות חמאס, בישראל ממשיכים למצות את התהליך. קבינט המלחמה והקבינט המורחב דנים בשעה זו בהמשך המשא ומתן. במקביל, הערב בקהיר שיחות עם משלחת חמאס במאמץ עליון להביא לעסקת חטופים. אנחנו פותחים עכשיו בחשיפה שלך, סולימאן מסוודה, על עומק הניתוק של סינואר, ואתה מפרסם הערב שמנהיג חמאס לא היה מעורב בכלל בניסוח הסופי למתווה שהונח בפריז. נכון מיכל, ולפני שניתן את הפרטים חשוב גם להדגיש כאן שכל מה שנאמר עכשיו אושר על ידי הצנזורה הצבאית, והערב אנחנו חושפים שמנהיג חמאס יחיא סינואר לא היה מעורב בניסוח הסופי של מסמך התשובה שהגיש חמאס לישראל דרך המתווכים. באותו מסמך התשובה של חמאס שהועבר אגב לישראל, קיים סעיף, מיכל, בואי נראה אותו על המסך, סעיף חריג שבו נכתב נדרש אישור של הנהגת חמאס בעזה להסכם. לפי המידע המצוי בידי גורמי המשא ומתן שהגיע לידי כאן חדשות, יחיא סינואר מנותק קשר עם בכירי הארגון, עם בכירי חמאס מזה כמה שבועות, כולל אגב מלפני הפסגה בפריז, שזה דבר מאוד חשוב כאן להדגיש, ולכן הוא לא היה מעורב בגיבוש התשובה שהוגשה למתווכים ולישראל. והיום גם קורה דבר מאוד מעניין בקהיר, כאשר אותה משלחת שמגיעה לשם, מי שהיה אמור להגיע זה אסמאעיל הנייה, אבל מי שמגיע בסופו של דבר זה מקורבו של סינואר וסגנו חליל אל-חיה. אז בשורה התחתונה, מיכל, הדבר הזה יש השלכות מאוד גדולות על התשובה שהוגשה וגם על המשך המשא ומתן. מי שאמור לקבל את התשובה בסופו של דבר, יחיא סינואר וגם הזרוע הצבאית, מוחמד דף ועוד, לא מעודכנים על מה שקורה, לא היו מעורבים במתן התשובה, וכפי שאמרנו, כל מה שפורסם כעת אושר על ידי הצנזורה. וזה כמובן משפיע גם על לוחות הזמנים להמשך. תודה סולימאן. בהמשך לחשיפה הזאת, אליאור לוי, ראש התחום הפלסטיני, אנחנו איתך ואתה מפרסם פרטים חדשים על הקשר בין הלחץ של צה"ל בח'אן יונס לעובדה שסינואר לא היה מעורב. נכון מיכל, תראה, אנחנו מדברים עם מקורות ברצועת עזה שאומרים לנו את הדברים הבאים. ישראל הגבירה את הלחץ הצבאי על ח'אן יונס באופן משמעותי בשבוע האחרון כדי להקשות על התקשורת בין הנהגת חמאס חול לבין סינואר בכל הנוגע לקבלת תשובת חמאס על עסקת החטופים, כאשר אותם גורמים קושרים בין העיכוב בתשובת חמאס לבין המהלכים הצבאיים הישראלים בח'אן יונס. נזכיר, כדי להגיע לתשובה מוסכמת, הנהגת חמאס בחול הייתה צריכה את תשובת והסכמת הנהגת חמאס בעזה, כאשר התקשורת בין הצדדים גם כך סבוכה וקשה לביצוע בשל החשש של סינואר שמקום מחבואו יתגלה במהלך יצירת הקשר. תודה רבה אליאור. אז כל זה בעצם מתחבר ללחץ הצבאי בח'אן יונס וגם להערכות במערכת הביטחון שרק זה מה שיביא את סינואר לעסקה. רועי שרון פרשננו, אתה מרחיב בנושא הזה. כן, זה יכול גם להסביר למה התשובה של חמאס לעסקה כל כך לא ריאלית, כל כך לא תואמת לפחות את רף המינימום של ישראל, כי הם לא יכולים באמת לקבל החלטות שבסופו של דבר סינואר יגיע למצב שאומר, מי קיבל את ההחלטה? אני פה בעל הבית ברצועה, באיזה קטע אתם בחול מקבלים את ההחלטות האלה לעסקה, וזה יכול להיות שאם זה כן היה מגיע לסינואר, אז זה כן היה תואם את הערכות ששמענו גם משר הביטחון במפורש גלנט שאומר שיש פערים בין הנהגת חמאס בתוך הרצועה להנהגת חמאס בחוץ, שסינואר כבר בתוך הרצועה הוא מבין שצה"ל קרוב אליו או יחסית קרוב אליו יותר ממה שהיה, ולכן הוא יותר יהיה גמיש בתנאים. זה גם מתחבר לדברים ששמענו השבוע במערכת הביטחון על זה שסינואר שומע את גלגלי הטנקים או כל מיני מטאפורות כאלה, אבל שהוא נמצא במצב של נרדפות, שהוא בורח ממקום למקום, מנסה לשפר את מקומות המסתור שלו, כדי להימלט מהתמרון שמתבצע גם מתחת לקרקע בח'אן יונס, ולכן זה בהחלט תואם גם את הערכות לגבי העסקה, וגם את הערכות של מערכת הביטחון לגבי היכולת של סינואר, או הניסיון של סינואר לשרוד את המרדף הזה מתחת לאדמה אי שם בין ח'אן יונס לרפיח. תודה רבה רועי על הדברים.